קר, קר. זה קר! מי פתח את המים? סגרו את המים! קופא לי התחת! סגרתם? מים על הקיר? שלא יהיה קר? יכול להישאר פה לנצח! אני נשאר פה לנצח, באלוהים. מי פתח את המים עוד פעם? על הקיר? שלא יהיה קר? תגיעו את המים, מה יש לכם? אני צריך ללכת לעבודה! מי פותח את המים? מי פותח את המים? קופא לי התחת! קופא לי התחת! קר לי! על הזין שלי, אני הולך ככה לעבודה. סמק, זין שלי הכל.